בשיעור השישי נלמד על החיישן צבע וכן נרחיב על נקודת if. חיישן הצבע נמצא בחיבור D. חיישן הצבע יכול לקרוא או את הצבע או את הצבע המוחזר או אדום, ירוק וכחול. הגדרתי כבר אובייקט בשם קולור ששייך לספריית קולור סנסור. נכתוב תוכנה שבה המכונית שלנו נוסעת כאשר היא רואה צבע לבן, מסתובבת במקום כאשר היא רואה צבע שחור ובצבע אחרת היא עוצרת. בשלב הראשון אנחנו צריכים להגדיר לולאה אינסופית שתבדוק כל הזמן אם התנאים מתקיימים. נעשה זאת באמצעות נקודת while true. השורה הזאת בעצם אומרת תבצע את הפקודות מתחת כל עוד זה נכון, וככה אנחנו נכנסים לבדיקה אינסופית של תנאים. בשלב הבא נגדיר את התנאים מה קורה כאשר חיישן הצבע רואה לבן. נגדיר שהמכונית תיסע. שימו לב לשני הסימני השווה בהגדרת הפקודה. בפקודת if ניתן להגדיר מספר תנאים ברצף על ידי פקודת המשך elif ובסיום להגדיר פקודת else אחרת, כלומר מה התוכנה עושה כאשר התנאי לא מתקיים. שימו לב להזזה של המקום אחד לפקודות אחרי פקודות התנאי. במקרה שלנו נגדיר תנאי נוסף מה קורה כאשר המכונית רואה צבע שחור. היא תסתובב. נגדיר פקודה סופית לידי else שבמקרה שהמכונית לא רואה לבן ולא שחור אלא צבע אחר היא עומדת. בואו נראה את המכונית. המכונית נסעה כי היא ראתה לבן והיא עצרה בגלל שהיא ראתה כחול. מתי שאני אוריד לה את הכחול היא תיסע עוד הפעם כי היא תראה לבן, אחרי זה היא תסתובב כי היא תראה שחור, ואחרי זה היא תיסע עוד הפעם כי היא תראה לבן, ואחרי זה הוא יעצור כי הוא יראה ירוק. אם אהבתם את הסרטון תירשמו לערוץ, תנו לו לייק ותגובה.